ברוכות הבאות לכנס שלנו, כנס לכבודה של נחמה ליבוביץ'. היום זה ה' בניסן, יום פטירתה של נחמה ליבוביץ'. אתם יודעות שנחמה לא זכתה לילדים משלה, וחשבתי שהכי נכון שמי שלומד ממנה, ממשיך ללמוד את דברי התורה היפים שלה, הוא זה שירים בעצם את הכפפה וירים את הכנס הזה. עכשיו, במשך הרבה שנים היו לי מחשבות לעשות כנסים גדולים ולהפיק משהו באולמות, ואז אמרתי, לצערי נחמה נפטרה בזמן לא טוב לנשים, ממש בתוך ההכנות של ליל הסדר, והרבה שנים זה נדחה. אבל כשהזום פרץ לחיינו, הבנתי שיש פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה, ואמרתי יאללה בואו נעשה את זה, ובאמת זאת שנה שלישית שאנחנו כבר מפיקות בבינה יתרה את הכנס המיוחד הזה, לכבודה של נחמה ליבוביץ'. ואני אגיד שנחמה הלכה לעולמה לפני 28 שנים, הרבה נשים צעירות שיושבות פה לא ממש יודעות מי זאת נחמה, גם אני לא למדתי אף פעם מנחמה באופן ישיר, כמובן את הספרים שלה, את הרעיונות שלה, אז חשבתי שקודם כל אני אגיד כמה מילים מי זאת הייתה נחמה. אז קודם כל נחמה נולדה בריגה בשנת 1905, היא נולדה למשפחה ציונית, היא מעולם לא למדה בבית ספר יסודי, היא למדה אצל אבא שלה בחינוך ביתי. זה מאוד מעניין לדעת שהיא ואח שלה, שהוא היה פרופסור ישעיהו ליבוביץ', למדו יחד, הוא לימד אותם בעברית. זה מאוד מאוד מעניין לחשוב שבראשית המאה ה-20 מלמדים ילדים בעברית, ובגיל 14 המשפחה עוקרת לברלין, ובשנת 1930 היא עולה לארץ ישראל עם בעלה. בעלה היה הדוד שלה שגדול ממנה בכמעט 30 שנה, והם עולים לארץ ישראל. עכשיו כשפרסמתי את הפרסום לכנס, אז קיבלתי איזו הערה, למה לא כתבתי כנס לכבודה של פרופסור נחמה ליבוביץ', ובאמת הופתעתי מהשאלה, כי אז כבר שנה שלישית שאנחנו מרימות את אותו פרסום, ולא שאלו אותי את השאלה הזאת, וגם אני לא חשבתי שצריך לרשום פרופסור. אז מה זה הדבר הזה? ניסיתי להבין. חשבתי שנחמה הייתה הרבה מעבר לפרופסור, זאת אומרת, היא מעולם לא התגאתה בתארים האקדמיים שלה, היא הייתה מעבר לדבר הזה, וכשבחנתי את מעט ההקלטות שזכיתי לקבל משיעורים שלה, אז ראיתי שאנשים פונים אליה באופן ישיר, הם לא אומרים לה פרופסור נחמה, פרופסור ליבוביץ', ממש לא, הם פנו אליה בתור נחמה, מה יש לך לומר על הדבר הזה והזה, ממש גדול מרבן שמו. אז כפי שאמרתי, לנחמה לא היו ילדים, ואני מרגישה שכל המלמד את בן חברות תורה כאילו ילדו, ונשים שיושבות ולומדות תורה ולומדות פרשנות, והרבה פעמים אני מכינה את השיעורים שלנו דרך נחמה ליבוביץ', דרך העיונים שלה בעיקר, אז זה זכות בשבילנו לארח את הכנס המיוחד הזה. זה מעניין לדעת שבלוויה שלה בעצם לא היה מי שיאמר קדיש, ואמרו כל מי שמרגיש הבן של נחמה מתבקש לומר קדיש, ובעצם כל הקהל ביחד אמר את הקדיש. זה מבטא את היחס המיוחד שהיה לתלמידים שלה כלפיה. עכשיו אני אגיד לכם, אני לפני שנתיים כשעשיתי בפעם ראשונה את הכנס, כתבתי ביוטיוב נחמה ליבוביץ', וחיפשתי סרטים של נחמה, מה יש לראות, כאילו האישה הופיעה בכל כך הרבה כנסים, ונעמה בכל כך הרבה פורומים, אז אני רוצה קצת לראות איך היא דיברה, אני יודעת שהיה לה כושר דרמטי מאוד מאוד מפותח, אני רוצה לשמוע קצת, ולהפתעתי לא מצאתי שום דבר ביוטיוב. שתכתבו נחמה ליבוביץ' יופיע לכם פרופסור ישעיהו ליבוביץ' עם המון המון סרטים עליו, אבל נחמה לא הופיע, וניסיתי להבין מה הסיפור, איך זה יכול להיות. ואז נאמר לי שנחמה התנגדה שיקליטו אותה, היא מאוד לא אהבה שיצלמו אותה, היא אמרה אם מישהו רוצה לשמוע את השיעור שלי,
שיתכבד וישב פה מתחילתו ועד סופו. אין עושים את התורה לחצאים. חשבתי על זה כמה זה שונה ממה שקורה היום, שהיום צריך, אם רוצים להגיד דבר תורה, צריך להעלות אותו בסטטוס בדקה, וכל הרעיון צריך להיות בדקה, ואי אפשר יותר מזה, והכל כל כך מתומצת, והכל כל כך מהיר. נחמה ממש התנגדה לדבר הזה. האמת שאחרי הכנס הראשון, פתאום אנשים התחילו לשלוח לי כל מיני חומרים שיש להם על נחמה, כל מיני הקלטות שנעשו, אני לא יודעת אם להגיד במחתרת, אבל באמת הקלטות מאוד מאוד נדירות, וקיבלתי אישור מהמשפחה לפרסם אותם, ועשיתי את זה, אבל זה באמת הקלטות יחידות סגולה. עכשיו אם תחפשו באינטרנט, תוכלו לראות שכן, העלו לרשת את השיעורים שלה שהיא נתנה ברדיו, וחשבתי להשמיע לכם קצת את השיעורים האלה, אבל זה באיכות כל כך נמוכה, שאני לא חושבת שזה מתאים לכנס. אם מישהי תרצה תחפש את זה ברשת, ותוכל ליהנות מהדבר הזה. אני אגיד עוד משהו על זה שהיא לא רצתה להצטלם. אני חושבת שזה מאוד מאפיין את הצניעות שהייתה בה, את הענווה שהייתה בה. התבוננתי קצת בתמונות שלה, ראיתי שהיא כמעט תמיד לבושה אותו דבר, חליפה חומה כזאת, עם איזשהו ברט כזה, משהו מאוד מאוד פשוט, ושמעתי, פעם מישהי שאלה אותה, אמרה לה, נחמה, למה את לא מתלבשת? את מופיעה לפני כל כך הרבה אנשים, תתלבשי, כן, קצת איפור, קצת תכשיטים, משהו, תתלבשי. אז נחמה ענתה לה, תקשיבו, היא אמרה לה, אני מורה לתורה, אני לא מורה לאופנה. וזה ככה כדי להבין מי הייתה הדמות הזאת של נחמה ליבוביץ', כן? היא מה שהיא, היא מורה, והיא מורה לתורה. כותבים לי פה, היו לה שתי חליפות, סמלה כחולה, כובע כחול, וסמלה חומה וכובע חום. תודה שושי, אני לא מכירה את הסמלה הכחולה, אני מכירה אותה רק בסמלה חומה, אבל בוודאי היו לה בגדים, אבל אני חושבת שזה מבטא משהו מאוד מאוד עמוק, באיך שהיא תפסה את התפקיד שלה, את המקום שלה. אם אנחנו נדבר על הקבר שלה, מה נכתב על האישה הדגולה הזאת, על מורת המורים לתנ"ך, על מרביצת התורה ברבים, מה נכתב עליה? היא ביקשה שיכתבו על הקבר שלה רק מילה אחת, היא ביקשה שיכתבו על הקבר שלה, נחמה ליבוביץ', מורה. וזה מבטא באמת את האישיות הגדולה שלה. אז שלום לכולם, אני לא הצגתי את עצמי, לקוראים יעל יצחקי, למי שלא מכירה. אתן נמצאות כרגע בפלטפורמה של בית המדרש בינה יתרה, בית מדרש נשי דיגיטלי, שמביא אלייך את התורה הביתה. את לא צריכה להתלבש, את לא צריכה להתאפר, את לא צריכה לקחת את האוטו, את לא צריכה לעמוד בפקקים, את לא צריכה לחפש חניה, שום דבר. מקסימום נגישות, פשוט פותחת את הזום, והתורה נכנסת אלייך הביתה. אתם יכולות להמשיך לצחצח את הכלי כסף, אתם יכולות להמשיך לנקות, יש הרבה עבודה, הרבה משימות לקראת החג, והנה אנחנו יכולות לעשות גם וגם, וזה מאוד מאוד מקסים בעיניי. אז אני אגיד שהכנס שלנו הוא בשיתוף תנועת אמונה, ואני מודה מאוד לגברת גילה שוורץ, שעמדה איתי בקשר ועבדנו בשיתוף פעולה, וכמובן ליושבת ראש אמונה יפעת סלע, ואני גם אומר שהכנס מוקדש לעילוי נשמת פנחס בן חיים יוסף, לעילוי נשמת משה מנשה בן יהושע, לעילוי נשמת שרה בלומה בת שמואל וחנה, לעילוי נשמת אלתר בן יעקב, ואני רוצה להקדיש את השיעורים לרפואת חברתי הטובה, שולמית בת מזל פורטונה, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה. אז זהו, אנחנו מתחילות, יושבות כאן הרבה מאוד נשים, ערב פסח, אין יותר לחץ מזה, אבל נשים שמבקשות ללמוד תורה, זה פותח את כל השערים, אז בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יענה לתפילותינו, יביא גאולה בקרוב, יפדה את השבויים שלנו, את החטופים שלנו,
ניצחון מלא במלחמה, כל מה שאנחנו מבקשות, דיברנו מספיק. אני רוצה להזמין את הדוברת הראשונה שלנו הערב, את הרבנית שרון רימון. שרון, את יכולה לפתוח את המצלמה. שרון היא קודם כל אימא לשמונה ילדים, לשמונה בנות, סליחה, לא סתם, סבתא, מלמדת תנ"ך בבתי מדרש לנשים, כותבת ועורכת מאמרים ותוכניות לימודים בתנ"ך. אז תודה שרון שאת נעתרת לבקשתי להצטרף, ואת ביקשת לדבר, קראת לזה אמו אנוכי בצרה, אז תודה, תודה רבה שאת איתנו, והמיקרופון שלך. אז תודה רבה על הזכות באמת להשתתף בכנס הזה. אז כמו שאמרת, גם אני לא זכיתי ללמוד אצל נחמה ישירות, אבל אני ממש מרגישה תלמידה שלה. כל כך הרבה עיינתי בספרים שלה, והם היו אולי מאיפה שהתחלתי, לא ממש, אבל באיזשהו מקום הרגשתי שמשם אני מתחילה לעיין לעומק בפרשת שבוע, בפרשנים, ולומדת ממנה. ורציתי להביא לפני שאני צוללת לשיעור שני סיפורים על נחמה, שאני מרגישה שהם מלווים אותי כתלמידה. אז מספרים שהיא בעצם מספרת על ההורים שלה, שכשהייתה חוזרת מבית הספר, את אמרת שהיא לא למדה ביסודי, אז כנראה בתיכון, אז ההורים שלה שאלו אותה, מה שאלת היום? ויותר חשוב ממה שענית, איזה תשובה יפה את ענית, יותר חשוב מה שאלת. והעניין הזה של השאלת שאלות באמת היה מאוד מרכזי אצלה, ואני חושבת זה מלווה אותי בלימוד שלי. אני מרגישה שזה מה שיכול לפתוח לנו את הלימוד, וגם בהוראה של תלמידים, לאפשר להם לשאול, ומהמקום הזה של הסקרנות והנכונות לברר מגיע הלימוד המעמיק. סיפור נוסף שחשבתי לספר, זה שאחד התלמידים של הצעירים ככה התלבט פעם אחת אם להגיד לה שהוא חלק עליה באיזושהי הבנה של אחד הפרשנים. היסס והתלבט, בסוף הוא ניגש אליה ואמר לה שהוא חשב קצת אחרת, ונחמה אמרה לו שכשהיא לומדת פרשנים היא מרגישה שהיא יושבת איתם סביב השולחן ודנה איתם, ולכן לפעמים גם היא יכולה להרגיש שהפירוש הזה יותר מתאים לדעתה והפירוש האחר פחות, ולכן זה גם בסדר שהוא יגיד מה שהיא אמרה בשיעור פחות מתאים לדעתו. אז זה גם כן, קודם כל העניין על זה שתלמיד חולק עליה, וזה בסדר לגמרי, זה נהדר, זה לימוד חשוב. וגם ההרגשה הזאת של לשבת ללמוד בחברותה עם כל המפרשים שנמצאים לנו במקרות גדולות, או היום בפרויקט השו"ת, יש לנו המון אפשרויות, אז על כל שאלה שעולה לנו אנחנו יכולים באמת לשאול את כל גדולי ישראל וללמוד איתם, ולדון איתם, אולי ככה, אולי אחרת, ומה אפשר ללמוד מאחד מהשני. באמת זה זכות וחוויה מאוד מיוחדת שאני גם לוקחת אותה איתי ללימוד. וככה התלבטנו יעל כשחשבנו על הכנס, אז בהתחלה אמרתי טוב נחמה צריך ללמד פרשת שבוע עם פרשנים, ואז אמרתי לעצמי טוב ערב פסח בכל זאת, מי שנמצאת פה בכנס רוצה אולי קצת לשמוע דברים כהכנה לפסח ולקבל כוחות, אז בסוף בחרתי ללמוד איתכם את מזמור צדי א' בתהילים. אז אני רגע יעלה את המצגת. אוקיי, רואים את המצגת? כן, אנחנו רואות. יופי, אוקיי. אז לפני שככה נעמיק במזמור, בואו נקרא אותו רגע, ואני מציעה שכשאנחנו קוראים כל אחת תחשוב על מה בעצם מדבר המזמור הזה. זה מזמור שאתם מכירות, אומרים אותו הרבה פעמים, ובכל זאת שנייה להתבונן בו ולחשוב מה הוא אומר, מה הנושא שלו. יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן, אומר להשם מחסי ומצודתי אלוהי אבטח בו, כי הוא יצילך מפח יקוש מדבר אבות, בעברתו יסך לך ותחת כנפיו תכסה, צינה וסוחרה אמיתו. לא תירא מפחד לילה מחץ יוף יומם,
בדבר באופל יהלוך מכתב ישוד צהריים, יפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, אליך לא ייגש. רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה. כי אתה השם מחסי, עליון שמת מעונך, לא תאונה אליך רעה ונגע לא יקרב באוהליך, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, על כפיים יישאונך פן תיגוף באבן רגליך, על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין. כי בי חשק ואפלתהו אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ואענהו עמו אנוכי וצרה, אחלצהו ואכבדהו. אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי. טוב, אז אם היינו פה בשיעור רגיל הייתי שואלת אתכם מה הנושא שראיתם, אבל מכיוון שזה הרבה משתתפים אז אני אגיד בעצמי. בעצם המזמור נקרא על ידי חז"ל שיר של פגעים. למה הוא נקרא שיר של פגעים? בגלל שיש בו באמת תיאור של הרבה מאוד פגעים. בואו נראה אותם רגע. פח יקוש שזה מלכודת, דבר שזה איזושהי מגפה, הבות זה לפי רד"ק שיוורון, פחד לילה זה הפחדים שעוטפים אותנו לפעמים בצורה מוצדקת ולפעמים לא, במיוחד בלילה שיש חשיכה אז באמת זה מאיים יותר והמסתורין יכול להיות מחסה לכל מיני דברים לא טובים. חץ יעוף יומם זה מלחמה, מדבר באופל יהלוך מכתב ישוד צהריים, רש"י מפרש שהדבר והכתב הם שדים, אבל אפשר גם לפרש את זה כמגפות. יש לנו פה את הרשעים ובהמשך יש לנו גם את הרעה והנגע והאבן שהיא מכשול, וכמובן את החיות הרעות שחל ופתן כפיר ותנין. אז השחל והכפיר הם כנראה אריה, והפתן זה נחש ארסי, והתנין זה תנין כמו שאתם יודעות, ובסוף יש לנו את הצרה, ובאמת השיר הזה מלא בכל מיני פגעים שעלולים לפגוש את האדם במהלך חייו, ובאמת לאיים עליו, ולכן חז"ל קוראים לו שיר של פגעים. אבל אני כמעט בטוחה שאם הייתי שואלת אתכם על מה מדבר המזמור הזה, אתם לא הייתם אומרות שיר של פגעים, אלא הייתם אומרות שיר של ביטחון. כי המזמור הזה בעצם, נכון שהוא אומר את כל המילים הקשות האלה של פגעים, אבל הוא עוד מקדים להם כל הזמן את הביטחון של משהו שמגן עלינו, ואנחנו בטוחים בו, עוד לפני שאנחנו מפחדים אפילו. אז השיר מתחיל, אומר להשם מחסי ומצודתי אלוהי יבטח בו, הביטחון, התחושה של המחסה והמצודה שנותנת הגנה וביטחון. בעברתו יסך לך ותחת כנפיו תכסה, זה או הסוכה הזאת שמגנה עלינו, וכנפיו של הקדוש ברוך הוא שאנחנו חוסים בצילן. הצינה זה מגן, זה כמו כלי מגן שיוצאים איתו לקרב, והסוחרה זה מגן שלובשים אותו מסביב לגוף. לא תירא מפחד לילה, עוד לפני שיש פחד לילה כבר אומרים לא תירא מפחד לילה. ייפול מצדך 1000 ורבבה מימינך, זה אפילו לא ייגש אליך. ויש פה עוד פעם את השם מחסי, לא תאונה אליך רע ונגע לא יקרא באוהליך. אז כל הרע מסובב בעצם זה לא יקרה, בעצם השם יציל אותך, השם יגן עליך, ישוחח עליך, יסתיר אותך בסתר כנפיו, עוד לפני שאנחנו אומרים שבכלל שיש משהו רע. ובפסוק י"א יש לנו את המלאכים ששומרים בכל דרכיך, על כפיים יישאונך, ממש מרימים את האדם מעל לכל מכשול, ובסוף יש לנו גם את השחל והפתן תדרוך, תרמוס כפיר ותנין, אנחנו ממש יכולים כבר אפילו לדרוך על הרשעה. והמזמור מסתיים ממש עם המילות ביטחון החזקות ביותר, כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ואענהו עמו אנוכי וצרה, אחלצהו ואכבדהו. אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי. אז ממש עם מילות ביטחון מאוד מאוד חזקות, אנחנו מסיימים את המזמור הזה עם תחושה שהשם מגן עלינו,
מסתיר אותנו בסתר כנפיו, עונה לנו, אפילו מרים אותנו מעל לכל הצרות ומעל לכל הדברים הקשים שיכולים לקרות, ומסיימים באמת עם התחושה של אורך ימים אשביעהו והראהו בישועתי. זה, מישהי רוצה להגיד משהו? אוקיי, אז השאלה, אם שמתם לב, אני חילקתי פה את המזמור לשלושה. יש את החלק הראשון, מא' הוא איזושהי כותרת, ואחר כך יש לנו את ב' עד ח', אחר כך יש לנו את ט' עד י' ג', ובסוף י' ד' עד ט' ז', ובואו נסתכל רגע על החלקים האלה ונחשוב מי יכול לומר מה בעצם, על מה בעצם מדובר פה. אז נחזור לפסוק הראשון. יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן, מתואר פה האדם שהוא כבר יושב בסתר עליון. הוא כבר נמצא במחסה של הקדוש ברוך הוא. הוא בצל שדי התלונן, הוא כבר שם. הרבה ממזמורי תהילים מדברים על הביטחון בהשם, אבל לא בצורה הזאת. הם מדברים על צרה מאוד קשה שאנחנו מבקשים מהשם להושיע אותנו מהצרה הזאת. לעומת זאת במזמור הזה, הוא ממש מזמור של האדם שכבר בוטח בהשם וכבר יושב בסתר עליון ובצל שדי התלונן, הוא כבר שם. והאדם הזה אומר, הוא אומר להשם, מחסי ומצודתי, לא אבטח בו. הוא בטוח בזה, הוא שם כבר. ואז בפסוק ג' עד ח' בעצם יש איזשהו תיאור של מה קורה לאדם הזה שנמצא בביטחון בהשם, ואז אנחנו שומעים את כל ההצלה וההגנה של הקדוש ברוך הוא מכל הכיוונים, כי הוא יצילך מפח יקוש, מדבר אבות, בעברתו אסך לך ותחת כנפיו תכסה, צינה וסוחרה אמיתו, ואז כבר גם אין את היראה, ויש את הביטחון הזה שיפול מצדך 1000 ורבבה מימינך אליך לא ייגש. זאת אומרת, זה לא אומר שאין מסביב דברים רעים, יש המון פגעים והמון דברים רעים, אבל הם נופלים מימין ומשמאל ולא ניגשים אל האדם עצמו, לא פוגעים בו. והפסוק ח' מסיים עם רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה. האדם הזה מסתכל ורואה את תשלום הגמול הראוי לרשעים. אז זה באמת בן אדם שנמצא בדרגת ביטחון גבוהה, והוא חווה קשיים בחיים שלו, הם לא נעלמים, הם שמה, אבל הוא מרגיש שהשם עוזר לו לעבור אותם, מגן עליו, וממש מסתיר אותו מפני מכל הדברים הקשים שיכולים לקרות. וזה לא שאין שם פחד, יש שם פחד, אבל התחושה של אני לא פוחד מהפחד הזה. וזה באמת דרגה גבוהה, אבל כשאנחנו עוברים לשלב הבא של השיר, אנחנו כבר מגיעים לדרגה עוד יותר גבוהה. שוב אנחנו חוזרים בפסוק ט' אל האדם עצמו שאומר, כי אתה השם מחסי. הוא אומר להשם, אתה המחסה שלי. ואז אנחנו חוזרים אל התיאור של האדם הזה, עליון שמת מעונך, האדם הזה יושב בבית השם, יושב עם השם, זה דומה ללהגיד שבטי בבית השם. ואדם שנמצא עם מחשבותיו ותודעתו במקום עליון, בשבטי בבית השם, אז הוא כבר בדרגה של הפסוקים הבאים, לא תאונה לך רעה ונגע לא יקרב באוהליך, ממש כאילו הרע לא יכול להתקרב אליו אפילו. זה לא שהשם מציל אותו מהרע, אלא שהרע לא מתקרב אליו. ויש מלאכים ששומרים עליו ומגינים אותו, ונושאים אותו על כפיים שאפילו לא ניגף באבן המכשול. אם קודם יכול להיות שהוא היה מודע לכל המכשולים, עכשיו הוא כבר מעל, והשלב היותר גבוה זה על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין, יש רשעה, אבל הוא דורך עליה, הוא מעל לזה והוא מנצח אותה. אז זה כבר הדרגה המאוד גבוהה. ואז אנחנו מגיעים לסופו של המזמור, וסופו של המזמור בעצם מי מדבר בו?
כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו כי ידע שמי. פה פתאום כבר אין את הפנייה של האדם אל השם, או תיאור של האדם הבוטח בהשם, אלא יש פה את התגובה של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא אומר, כי בי חשק ואפלתהו, אסגבהו כי ידע שמי. האדם הזה שהקדוש ברוך הוא מציל אותו, ועונה לו ומחלץ אותו מכל צרה, הוא אדם שיודע את השם. הוא אדם שחושק בהשם, והוא נמצא בתודעתו עם השם כל כך קרוב להשם. אני מזכירה לכם את הפסוק הראשון, יושב בסתר עליון, או את פסוק ט', עליון שמת מעונך. הוא נמצא בתודעתו במקומות כל כך עליונים וכל כך בקרבת אלוקים, שזאת הסיבה לזה שהשם בעצם מציל אותו ומעלה אותו, מסגב אותו ומכבד אותו מעל לכל הקשיים והצרות שיש במציאות. אנחנו רואים פה בעצם תיאור של ביטחון בהשם ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. וכאן אנחנו שואלים את עצמנו, מי הוא בעצם, על מי מדובר? על מה מדובר במזמור הזה? מי יכול בכלל להיות בדרגה כזאת? מה יש כאן במזמור הזה? אז אפשר לענות על זה כמה אפשרויות. אפשרות אחת זה באמת שמתואר איזשהו אדם הבוטח בהשם בדרגה מאוד מאוד גבוהה. זה כאילו האידיאל. האדם הבוטח בהשם בדרגה העליונה של ביטחון בהשם. ואז רש"י אומר, בעצם זה משה רבינו. אין הרבה אנשים שזכו לדרגת משה רבינו, שבאמת לן בסתר בצל שדי, שזה נראה שהפסוקים יכולים להתאים לדרגתו של משה רבינו. אבל אם זה רק לאדם שהוא בדרגה כזאת גבוהה, אז איך זה יכול לחזק אותנו? אז אומר הרב סמת, ואפשר גם מדבריו של רש"י להבין את זה, שבעצם יש פה לימוד לכל אדם, שהמחנך הדגול שכותב את המזמור בעצם מחנך את תלמידו, מהי דרגת הביטחון בהשם הגבוהה ביותר. ומתוך ההבנה של מה זה ביטחון בהשם, ואיך הוא יכול לרומם לך את המבט על החיים, איך הוא יכול להציל את החיים שלך, אז מתוך זה אתה גם בעצם לומד על ביטחון בהשם, אפילו אם לא תגיע לדרגה הכי גבוהה. אתה מבין את האידיאל הגבוה שאליו אפשר להגיע. אולי אני מתלבטת על האפשר להגיע הזה, כן? זו דרגת ביטחון מאוד גבוהה, שאולי משה רבנו יכול להגיע אליה, אולי דוד המלך, ואנחנו שואפים לדרגת ביטחון כזאת גבוהה, שיכולה להעלות אותנו מעל צרות היום יום, לתת לנו הרגשה שאנחנו מצליחים להתמודד עם מה שקורה. והאפשרות האחרונה שאיתה הייתי רוצה שבעצם נצא מהשיעור הזה, זה שמתואר בו בעצם הגנה של השם לא רק על בן אדם פרטי, אלא על עם ישראל כולו. זה רש"י שהבאתי. יש לנו עוד פסוק מישעיהו שבעצם מדבר על זה, על הנושא הזה, והוא אומר, בכל צרתם לא צר ומלאך פניו הושיעם, באהבתו ובחמלתו הוא גאלם, וינטלם וינשאם כל ימי עולם. אז בכל צרתם לא צר מאוד מזכיר את הפסוק שלנו, של אמו אנוכי בצרה. וככה בדקות האחרונות שנשארו לנו, הייתי רוצה שנתבונן בעניין הזה של האמו אנוכי בצרה ובכל צרתם לא צר, עיון שהוא בעצם מתוך הפירושים של החסידות. באופן פשוט, כשאנחנו אומרים אמו אנוכי בצרה, אז אנחנו יכולים להגיד, השם עוזר לנו. כשיש לנו צרה ומצוקה, השם עוזר לנו. או, כמו שאומר הרמב"ם, ככל שאתה יותר נמצא עם השם, וכשאתה יותר קרוב אליו, השם יותר עוזר לך ויותר מושיע אותך, וככל שאתה יותר בטוח בהשם, אתה יותר מושגח. זה האמירה של הרמב"ם. אבל האמת שזה קצת קשה בעולם שלנו, לא תמיד האנשים שהם
יותר צדיקים ויותר בוטחים בהשם, יותר נוח להם וקל להם בחיים. ולכן היה לי חשוב ללכת גם לפירושים של החסידות, ועוד לפני זה רגע נתחיל מהסיפור של יציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא מתגלה למשה בתוך הסנה, וחז"ל שואלים למה מתוך הסנה ולא מתוך אילן אחר? אמר הקדוש ברוך הוא, אני קראתי על עצמי עמו אנוכי בצרה, והם נתונים בשעבוד, ואני נגלה מתוך הסנה שכולו קוצים, ובמקום צר כביכול נגלה מתוך הקוצים. הקדוש ברוך הוא מראה את עצמו למשה דווקא בתוך הסנה, כדי להראות לו שהוא עם עם ישראל במקום הכואב הזה שבו הם נמצאים. העמו אנוכי בצרה, זה לא רק שהשם יעזור להם לצאת מהצרה הזאת, אלא שהוא שם איתם בתוך הקוצים, בתוך המצוקה, בתוך הצרה. והבאתי כאן את דברי האש קודש, שכתב את דבריו בזמן השואה, והייתי רוצה שנקרא ממש את לשונו, כי אין תחליף למילים שהוא אומר. ובמה אפשר לחזק עצמו על כל פנים מעט את הרוח בשעת שבירה ורציצה כזו, ובמה נקומם עצמנו מעט על כל פנים משמועות האיומות החדשות והישנות המפרקות את עצמותינו והממיסות את לבבנו. זאת אומרת, אומר האש קודש, אנחנו נמצאים בתקופה כל כך קשה, באמת בשואה, איך אפשר לרומם את רוחם של היהודים בשואה? מה יכול לחזק אותנו? אנחנו בצרה הכי גדולה שיכולה להיות. ואומר האש קודש, מה שיכול להרים אותנו זה ההבנה בזה שאין לנו לבדנו בצרותינו. רק גם הוא יתברך כביכול סובל עמנו. עמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא איתנו בתוך המצוקה הקשה ביותר שלנו. ולא זו בלבד, אלא ישנן צרות שאנו סובלים בעד עצמנו על חטאינו, או ייסורים של אהבה כדי למרק ולטהר אותנו, והוא יתברך רק עמנו סובל. זאת אומרת, יש צרות שבאמת זה הצרה שלנו, והקדוש ברוך הוא סובל איתנו. אבל, אומר האש קודש, יש צרות שאנו רק עמו כביכול סובלים. צרות של קידוש השם. ועיקר הייסורים הם למענו ובשבילו יתברך, ובייסורים כאלו אנו יותר גדולים ויותר מתרוממים. ממילא יכולים מעט להתחזק, הושענא לומדת יראתך. ואיך אפשר ללמוד כשמרוטת לחי ונתונה למכים, מפני שיודעת שסובלת סבלך ובזה מתחזקת מעט. אומר האש קודש, בסדר, יש צרות שבהם באמת חטאנו ובגלל זה אנחנו בצרה, והקדוש ברוך הוא איתנו, הוא סובל איתנו, הוא מושיע אותנו, הוא סובל איתנו, אבל יש צרות שהן לא קשורות אלינו, הן כאילו לגמרי צער השכינה, לגמרי משהו שאנחנו סובלים בגלל שאנחנו יהודים, בגלל שמישהו רוצה בעצם להילחם במלכות השם בעולם, והוא נלחם בנו כי אנחנו מייצגים את מלכות השם בעולם. אומר האש קודש, זאת זכות גדולה. זה קשה, זה נורא והיום, זה אפילו בלתי נסבל, אבל זכות לנו להיות מייצגי השם בעולם, ובשעות כאלה אפילו לסבול את הצרות של קידוש השם. במקום אחר אומר האש קודש, כי עמו אנוכי בצרה, היה אפשר לומר רק על כלל ישראל כשהוא בצרה. לכאורה היה אפשר להגיד רק כלל ישראל, הקדוש ברוך הוא איתו בצרה. אבל אומר האש קודש, אלא שגם בזמן שאדם אחד מישראל מצטער, גם כן השכינה מצטערת מזה. גם צער פרטי של אדם עולה למרום. כי זה נהרג וזה מת רחמנא ליצלן מתוך צרותיו, זה נחלש מוחו וליבו וכל גופו מתוך צרותיו. אומר האש קודש, לכל אחד יש את הצרות שלו, אבל יש אנשים שממש יש להם צרות קשות. גם כל אדם מישראל שיש לו צער וקושי, השכינה מצטערת מזה. וזה מעיד על איזשהו צער
שיש בהשראת השכינה בעולם איזשהו חסר, כמו שאומר רב נחמן, ותחסרהו מעט מאלוקים וכבוד והדר תיאטרהו, הנה ידוע כי כל מה שחסר לאדם, הן ברוחני הן בגשמי, החיסרון הוא בהשכינה. זאת אומרת שכשלאדם יש איזשהו קושי וצרה בעולם הזה, זה כואב לו באופן אישי, אבל הוא גם צריך להבין שהחיסרון הזה הוא לא רק שלו, אלא הוא מעיד על איזשהו חיסרון בהשראת השכינה בעולם. בוודאי כשיש חיסרון וצער גדול לעם ישראל, אז לא רק שקשה לנו פיזית ואנחנו סובלים, אלא שאנחנו צריכים להבין שיש פה איזשהו חיסרון במלכות השם בעולם, בהשראת השכינה בעולם, והשם מספר לנו שמשהו חסר בהשראת השכינה, ואנחנו רואים את זה דרך הקושי שלנו ודרך הצרות שלנו. ואומר רב נחמן, זה וואו, איזה זכות זה שהשם מספר לנו מה חסר לו, מה קשה לו, שיש איזשהו חיסרון. וכשאנחנו מסתכלים על הדברים ככה, אז בעצם כשאנחנו מתפללים להשם שיושיע אותנו מהצרות שלנו, כל אחד באופן אישי ובוודאי עם ישראל כולו, גם בשעות הלא פשוטות שאנחנו נמצאים בהם בשנתיים האחרונות, וגם באופן כללי בהיסטוריה של עם ישראל, אז אנחנו בעצם מתפללים לא על עצמנו, לא על האיסורים שלנו, למרות שהם גם חשובים, ואנחנו גם מבקשים מהשם רפואה וישועה באופן אישי ופרטי, אבל בעצם אנחנו מבקשים על הקדוש ברוך הוא, על היכולת להשרות את שכינתו בעולם. הושענא למענך אלוהינו הושענא, למענך בוראנו הושענא. או בתפילת אבינו מלכנו, אבינו מלכנו עשה עמנו למען שמך, אבינו מלכנו עשה למענך אם לא למעננו. אם נחזור לימים שאנחנו נמצאים בהם לפני פסח, אז בעצם כל הסיפור של יציאת מצרים היה לא רק כדי להושיע את עם ישראל מהשעבוד שלהם, אלא בעיקר למען שמו הגדול, כדי שידעו מצרים וידעו ישראל וידע כל העולם, כי אני השם. וככל שאנחנו יותר מתפללים על זה ומבינים את הנקודה הזאת, אנחנו יכולים לעזור להשראת השכינה בעולם וגם לקידום הישועה והגאולה של עם ישראל בכיוון הזה. תודה רבה וחג שמח. תודה רבה, רבנית שרון. את עשית משהו שמאוד מתאים לנחמה, בזה שאת חיפשת איזשהו נושא רלוונטי, נכון? נחמה תמיד חיפשה משהו, לא לימדה סתם פסוקים, וחיפשה איך להעביר איזשהו מסר משמעותי לתלמידים שלה. אז תודה רבה. איזה יופי. טוב, אז אנחנו עוברות עכשיו לנעמה דרדיק, שהיא יוצרת וזמרת, וביקשתי ממנה לשיר שיר על התורה, אור החיים, מילים של ישי ריבו. בבקשה נעמה, תודה רבה. כמי שעסק בנקראים וראה אנשים מלאכים שהמיתו עצמם עליה וקיבלו ממנה חיים, וכמי שטעם על ירגעים וראה אנשים באמת מאושרים ואיזה אור על הפנים, איך הם נשבים בקסמה לפניה, מתהלכים כסום באחריה, בתכלית האמת היא כל צדדיה, כל 70 פניה. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר. כמי שמצא בה את עצמי, כשלא זכרתי מי אני, תמיד היא באה והאירה לי פנים. אומרים שהיא כל הטובות שבעולם, אם רק היה לנו מושג, היינו רצים ורצים ורצים.
נשבים בקסמה לפניה, מתארחים כסומה אחריה, ותכלית האמת היא כל צדדיה, כל 70 פניה. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא האושר. איך נשבים בקסמה לפניה, מתארחים כסומה אחריה, ותכלית האמת היא כל צדדיה, כל 70 פניה. יקרה מפז ומאושר, נקנתי בעמל וביושר, והיא הדרך והיא מקסים, תודה רבה נעמה, מתוקה, תודה רבה על הנכונות להשתתף פה. ואתם מכירות את זה, נכון? עיונים חדשים, אצלי זה עכשיו ספר ויקרא, כי התחלנו ספר ויקרא, אבל אני בטוחה שיש הרבה מאוד נשים שמכירות את נחמה לפי הספרים האלה. וחשבתי על זה, איזה דבר מדהים זה, שאישה במאה ה-20 נכנסת לתוך ארון הספרים היהודי, וניצבת ככה ליד המקראות גדולות, ליד רש"י והרמב"ן והאבן עזרא והכלי יקר ורש"ר הירש, וכל הסריה הזאת ביחד מצטרפת אל החבורה המיוחדת הזאת. אבל באמת, נחמה לא התחילה את המפעל הגדול שלה בעיונים כמו בספרים האלה, אלא היא התחילה את המפעל שלה בדבר שנקרא גיליונות. מה זה היה גיליונות? אני רוצה קצת לדבר על זה. במשך 30 שנה, משנת 1941, נחמה שולחת פנסל, דף, שיש עליו שאלות לפרשת השבוע. זה כל מה שיש שם. שאלות עמוקות, שאלות של ניתוח פרשנים על פרשת השבוע. היום זה לא היה עובר, כן? מה זאת אומרת לשלוח שאלות? תשלחי תשובות, יעל, תשלחי, תסבירי מה כתוב. אבל לא, נחמה התפיסה שלה הייתה לשאול שאלות, ולא היו שום תשובות בדפים האלה. בשנים האלה נשלח הגיליון השבועי מדי שבוע, בהתחלה לעשרות, ואחר כך למאות, והם שלחו את התשובות בחזרה לנחמה, ונחמה בדקה מאות תשובות, ואלפי תשובות באיזשהו שלב, של אנשים, וכל מה שהיא ביקשה מהם, היא לא ביקשה שום תשלום, הדבר היחיד שהיא ביקשה, זה שישלחו לה בול, כי עם הבול הזה, היא תענה את התשובות. כשהכנתי את הכנס, אז היו כמה אנשים שכתבו לי, שיש להם בבית את הגיליונות עדיין עם ההערות של נחמה. וככה בעצם מוקמת לה אוניברסיטה פתוחה ראשונה. אז אני רוצה עכשיו להקריא לכם מכתב שכותבת נחמה בסוף השנה הראשונה לפרויקט הזה של הגיליונות. היא עדיין לא מבינה איזה מפעל מטורף הולך להיווצר מזה, זה ממש בראשית הדברים. אני רוצה לקרוא לכם את המכתב הזה. אז בואו אני אשתף רגע. בואו נראה שאני יודעת לעשות את זה. רגע. איפה זה נמצא לי? הנה פה. רגע. כן? אוקיי. בואו נראה. הנה כאן. טוב. אז בעצם אני רוצה לשתף אתכם במה, פשוט העתקתי את המכתב, טיפה קיצרתי, אבל מילים כדורבנות. חבר יקר, לסיום שנתנו הראשונה בלימוד תורה ומפרשים, בדרך של מכתבים, בהגיינו בעזרת השם עד לעיני כל ישראל, כן, היא מגיעה עד סוף התורה, שאלת ממני לכתוב לך, מה הביאני לבחור בצורה זו של לימוד? מה הייתה מגמתם המתודית של שאלוני?
ומה הושג בעבודה זו, והנה תשובתי. כן? מה הרעיון של לשלוח דף עם שאלות? שתי הדרכים הנהוגות ביותר בלימודו של המבוגר בחוגים שלנו, הם ההרצאה והשיעור. עם כל הברכה הצפונה בהם, חסרונותיהן בצידן. חסרונן העיקרי הוא שהן עלולות להיות בשביל קהלנו בבחינת יקומו הנערים וישחקו לפנינו. עכשיו היא מסבירה מי בדיוק הנערים. הנערים הם הפרופסורים, המרצים, המורים, המלמדים, כן, מכל מיני מינים. הקהל, כלומר החברים הרוצים ללמוד, ישב ויקשיב, יהגה או ישתעמם, יקבל את שפע החוכמה והמודע המושפע עליו, וישאר פסיבי לגמרי, כן? זה מה שהוציא את נחמה מדעתה. עבודה רוחנית ממש, התאמצות, יגיעה, אין אי שמיעה זו. אם רוצים אנו בעבודה רוחנית פוריה, יש צורך נוסף על ההרצאות, להביא את הלומד ישר אל הספר, להעמידו פנים אל פנים ממולו, להרגילו להתבודדות ולהתייחדות עם ספרו. תראו איזה ביטוי יש פה, כן? מבלעדי המרצה העומד על גבו, המשחק לפניו, כדי שיהפך החבר שהיה רק קהל מקשיב, לאחד היושב והוגה בתורה. זאת אומרת, נחמה מחפשת הרבה יותר מאשר אדם שמקשיב לשיעור תורה, או כמו שאתם עושים עכשיו, אתם מקשיבות לי, זה ההפך ממה שנחמה ביקשה לעשות, כן? אני חוטאת פה לרעיון של נחמה. נחמה לא רצתה שאנשים יקשיבו, נחמה רצתה שאנשים באמת יהגו בתורה, ידונו בתורה, ילושו את דברי הפרשנים. היא מחפשת יגיעה, היא מחפשת מאמץ. ועוד דבר מעניין שהיא אומרת פה, היא אומרת, אני רוצה קשר ישיר בין האדם לבין הספר. אתם יודעות, לפני שבוע הבן שלי עשה, לא בגרות, אני חושבת עדיין מתכונת בתנ"ך, הוא התכונן למתכונת, איך? יש לו מיקודית, ואת כל הלימוד הוא למד דרך המיקודית, הוא לא פתח את החומש אפילו. לי זה כל כך הכאיב, אמרתי, איך זה יכול להיות שאתה לא פותח פשוט את המפרשים, בוא תפתח את הפסוקים, בוא תראה איך זה כתוב. לא, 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 אמא, אני לא צריך, זה הכל כתוב לי כאן, זה מסוכם לי כבר, כאילו לשו להם כבר את הכל, והנה הוא לומד מתוך המיקודית. אז פה נחמה מדברת על הדבר הזה, והיא קוראת לזה התייחדות עם ספרו. ממש כמו איש ואישה שמתייחדים, יש פה חיבור עמוק, קשר עמוק בין האיש לבין הטקסט שהוא לומד. ואולם, לימוד זה, לימוד עצמאי מתוך הספר, בלי מורה ומסביר, קשיים בו. לא בזה הצרה שאין הלומד מבין את הכתוב, כן, הרבה פעמים, אני אתן לתלמידות שלי ללמוד משהו בעל פה, ללמוד משהו לבד, אז אני חוששת שהם לא יבינו מה כתוב. נחמה אומרת, הבעיה שלי זה לא שהם לא יבינו מה כתוב, אלא בזה שהוא חושב שהבין, בשעה שלא הבין. אם אינו מבין מילה או ביטוי, מיד ירגיש בחסרונו, יחפש מוצא וימצאנו, אך כשהמילים מובנות, המשפטים ברורים, יראה הכל כחלק ופשוט, והוא בטוח שאין כאן מה להבין, וזוהי אי הבנתו, ככה אומרת נחמה, כי לא ראה מה חידוש בדבר, מה בא ללמדנו, כנגד מה נאמרו הדברים, למה ריבו פה, למה יש פה תוספת, למה מיעטו, ומה המסקנות הנובעות מתוכם, והעיקר הוא לא שאל עצמו כל השאלות האלה, כי לא הרגיש שיש כאן מקום לשאלות. נחמה רוצה שמי שלומד, השאלות יבואו ממנו, מתוך התבוננות עמוקה, ואותה הפסיביות, מגרעתה העיקרית של שמיעת ההרצאות, עלולה לעופף אף את הקורא בספר. יכולנו לקבל את הנאמר בלי קשיות, בלי היאבק והתווכח עם הנאמר, בלי הגיעה רוחנית, כן, מי שלומד מתוך הספר, קורא וקורא ומקבל כל מה שנאמר. כנגד שני חסרונות אלה, בפרוסס הלמידה, בתהליך של הלמידה, אשליית ההבנתי בשעה שאין הבנה, ופסיביות גמורה במקום שהייתה צריכה להיות פעילות ומתח, כנגד שני אלה רצה השאלון להילחם. השאלה נועצת עצמה כסכר בתוך שטף הקריאה, שטף זה שלעיתים קרובות
אינה אלא תוצאה מעצלות המחשבה, ואומרת, עמוד, עיין, תבדקי מה קראת, מה נאמר כאן, מה חידוש בדבר, מה רבותא, למי הוא מתנגד, כלפי מה נאמר, כן, רגע, תעצרי, אל תרוצי בקריאה, בשטף הקריאה, רגע, קוראים פה דברים, יש פה הרבה שאלות לברר אותם, והמעיין שעליו לענות, רואה שלא ראה כלום, מרגיש שלא הרגיש במה שהיה עליו להרגיש, ועליו לעיין ולחזור ולעיין, להאט בדרכו, בעל כורחו עליו לחשוב, כן? כמה אנחנו לא אוהבות לחשוב, מי רוצה לחשוב? תגידי את התשובה, תעני לי המורה. לא, אני רוצה שאתם תחשבו בעצמכם. ועכשיו היא נותנת פה משל מאוד יפה, היא אומרת, ואם היה לפני כן, כי מי שיושב במכונית, ומראה הנוף עוברים ביעף, והוא רואה ואינו רואם, הרי הוא אתה, כי מי שמטפס בין רגליו, בין צוקי הרים, ומראות הנוף מתגלים לו, מתוך עמל ויגיעה, עם כל עלייה נוספת, יותר ויותר, יותר ויותר. עכשיו לא יכולתי פשוט להפסיק את זה, כי זה כל כך יפה, אז תראו מה היא עושה פה. בסך הכל, כמו יקי טובה, היא פשוט מסתבר ספרה את הגיליונות שאנשים שולחים לה לבדיקה, כן? בסך הכל קיבלתי במשך השנה מפרשת בראשית עד פרשת ניצבים וילך 906 תשובות מקבוצתנו, מאת למעלה מ-75 חבר, ביניהם 29 חברות, אנחנו רואים שיש פה לימוד גם של גברים וגם של נשים, מאחר שלעיתים תכופות נכתבה התשובה בשם שני חברים הלומדים בצוותא, או בשם חוג שלם, כן, לאט לאט קמים חוגים של אנשים שיושבים יחד ומנסים לענות על הגיליונות שלה, לא אוכל לדעת מהו מספר הלומדים אשר את תשובותיהם תיקנתי. מידת ההשתתפות לא הייתה שווה במשך השנה, על העליות והירידות תעין טבלה זו, וכמו יקי טובה היא עורכת בטבלה, תראו איזה יופי. אז כשאני התבוננתי בטבלה הזאת, אתם יכולות לראות שיש התלהבות מאוד גדולה בהתחלה, ספר בראשית, ספר שכיף ללמוד אותו, ואחר כך כשאנחנו מגיעים לספר ויקרא, שאנחנו השבת נתחיל את ספר ויקרא, אנחנו רואים שיש פה 92 תשובות, יש פה הידרדרות, ואחר כך לאט לאט העונים חוזרים להיות רבים, וככה תמדתי לעצמי, אני אומרת, לא נחמה, למה יש כזאת הידרדרות? האם אנשים פשוט פוחדים מספר ויקרא, לא רוצים ללמוד את ספר ויקרא? אז נחמה עונה על זה, תראו איזה יופי, וזה קצת מגלה את הרקע שבו נכתבים התשובות האלה. היא כותבת ככה, הגורמים להפחתה ניכרת בחודשי הקיץ, כך הודיעו לי חברים, הם החום הקציר, האימונים בצה"ל. אחד החברים הסביר לי את שתיקתו הממושכת בזה שהיה עסוק בקיום שמואל ב' א' 18. מה זה קיום שמואל ב' א' 18? אז הלכתי ופתחתי, וכתוב שם ללמד בני יהודה קשת. אז יכול להיות שאותו חבר הוא מכשיר אנשים ללוחמה, כן? וזה מעניין שזה כתוב ככה בצורה כזאת, אולי אסור לומר את זה בקול, אולי זה ככה בבדיחותא כזאת, אינני יודעת. בכל אופן ככה הוא כותב, וזו גם הייתה סיבת ההפסק של רבים. יצוין גם שכמה חברים השלימו עכשיו, אחר גמר העונה הבוערת, את הפרשיות שהחסירו בזמנן, וקיבלתי מהם בבת אחת חבילות תשובות ל8 או ל10 פרשיות. בסיכום יש לומר שמאות המכתבים האלה היו כתובים בכתבי יד ובסגנונים שונים ומשונים. היו ביניהם מכתבים שהעידו על כותביהם כעל מתחילים בלימוד רש"י, וכבעלי הרגל מועט בשפה העברית בכלל. ואף על פי כן אומרת נחמה, עמדו להם כישרונותיהם ומרצם ועוז רצונם, עד שהגיעו בזמן קצר לכתיבת תשובות נכונות וקולעות, אף לשאלות קשות. שקידתם ושכלם הישר הכשירו לפענח את רבנו אבן עזרא קשה, להבין יפה רמב"ן עמוק, והיו בין הכותבים אחרים, אשר גם סגנונם וגם כתב ידם, הראו שנכתבו בידי זקנים ורגילים, כן? מצד אחד יש אנשים פשוטים שיושבים ומכינים את התשובות לשאלות שלה, ומצד שני תלמידי חכמים. היו אחדים שהפליאו בבקיאותם, הרבו בעיני, עיני, עיני, ושלחוני פעם לתוספות ופעם למרשה, ותסתכלי פה ותסתכלי פה, דבר מאוד מאוד מיוחד. היום אני לא יודעת אם זה היה קורה ככה שאישה
מלמדת גברים, וגברים מתייחסים ברצינות ללימוד שלה, ולומדים ממנה, ומכבדים ומעריכים. תחשבו, אנחנו לא בתקופתנו, אנחנו לפני הרבה מאוד שנים. הצד השווה, עכשיו היא מסכמת את הדבר, היא אומרת, מה המשותף לכל האנשים האלה, החכמים והפשוטים, שמתחילים את דרכם ברש"י, מה המשותף לכל האנשים האלה? היא אומרת ככה, הצד השווה שבכל התשובות האלה, לרבות בתשובות הבודדים הרבים שנצטרפו לשיעורנו, הייתה אהבת התורה, אשר נשקפה מתוך כולן. העבודות הרי נכתבו אחרי יום עבודה בשדות, בגנות, ברפתות, במטבחים, בלולים, בסדנאות ובמחסנים, גם ממחנות עבודה אי שם, אחרי יום עבודה לא קצר ולא קל, ולעיתים בתנאי מזג אוויר קשים, בסוגריים עמק בית שאן, זה הקיבוצים של העמק, ובכל זאת, כמה עיון, כמה התבוננות דקה בדברי תורה, בפרטים ובדיוקים, כמה השתקעות והתעמקות מתוך רצון ואהבה, אשר עליהן מעידות גם השאלות והבקשות התכופות. אבקש לבאר לי, עדיין לא הבנתי, נא להעתיק לי את הנוסח המדויק של דבר הרמב"ם במשנה תורה אהיה אסיר תודה אם תסבירי לי שנית, אמנם לא טעית בתקנך לי, וכן רבים. גילוי זה של אהבת תורה ושל התמדה בלימודה, בזמן כזה יש בו לא מעט מן המעודד והמנחם. אז אין לי להשמיע לכם את נחמה מדברת, אבל בתוך המכתב הזה אפשר לראות כמה הערכה יש לה ללימוד התורה, כמה חשוב לה לייקר את הלימוד המעמיק, את הלומד השואל, את הלומד שלא טס על הטקסט וחושב שהוא מבין, וכמה היא מתרגשת באהבת התורה שיש לאנשים שעונים על התשובות שלה. אז זה קצת ככה כדי להבין מי זאת האישה המיוחדת הזאת נחמה.